בלב אילת, במקום שבו שקט, קהילה ועתיד נפגשים, נבנה שלב ב' של פרויקט נווה דקלים. במרכז שכונת הדקל, שכונה מרכזית שקרובה להכל, גנים, בתי ספר, מסחר, תחבורה ציבורית. אנחנו כבר חשבנו על הכל, הכל בשביל המשפחות שלכם. דירות מרווחות, מרפסות שמש גדולות, חנייה פרטית ואווירה קהילתית אמיתית. ומה שמסביב רק הולך ומשתבח. האזור כולו עובר התחדשות עירונית, ואתם קונים לא רק את ההווה, אלא את הערך של העתיד. ואתם יודעים מה הכי חשוב? שאתם לא לבד בתהליך הזה. רוברט, היזם והצוות שלו, מלווים אתכם יד ביד, מהפגישה הראשונה ועד למסירה. הבנייה באיכות חסרת פשרות, קבלן עם קילומטראז' מוכח, גימורים פרימיום, בתשומת לב והקשבה לקונים. נווה דקלים, שלב ב', הצעד הבא לבית שלכם בלב אילת.